אני אלכסנדרה, בת 33, אני מתגוררת באשדוד, אני אימא לבת ואני עובדת בשיבא כרגע במעבדות פתולוגיה. היום אני במקביל לעבודה שלי במעבדות פתולוגיה, אני גם לומדת מדעי רפואה באוניברסיטת תל אביב, אני עושה תואר שני ואני לומדת בעצם על הסכרת ועל הפגיעה בעצבים בעקבות הסכרת. עכשיו אנחנו בשלב לבדוק את התרופה על העכברים, אבל בעצם אני חושבת שעוד 5 שנים אנחנו נצא למחקרים על בני אדם, וזה לדעתי יהיה פריצת הדרך לאנשים שבאמת סובלים מהסכרת, ובדרך כלל קורטים להם רגליים וידיים, ואנחנו רוצים למנוע מזה. שאנחנו נצליח שהעצבים שיושבים ברגל, שהם יצמחו מחדש, ואז בן אדם יהיה תכלס בריא. בלימודים היה לי מקצוע אהוב אליי שהיסטולוגיה, זה מדע על הרקמות ועל המחלות, ואני אף פעם לא התחברתי לזה, אמרתי לעצמי, טוב, זה סתם איזשהו מקצוע. ופתאום גיליתי שבהיסטולוגיה ובפתולוגיה, איפה שאני עובדת עכשיו ועושה מחקר, שזה גם מדע על השרירים והעצבים, אני פשוט מאוד מתעניינת במה שיש שם, וזה מדהים שאפשר לראות את זה, פשוט בצביעה אחד אפשר לראות באיזה מחלה חולה בן אדם. וככה הבנתי את זה מהתואר הראשון שלי, כשאני נכנסתי לפעם ראשונה לאחווה, והבנתי קודם כל, הדבר הראשון שאני ראיתי שזה ממש אווירה ביתית. כולם התייחסו אליי לא כמו באוניברסיטה, כמו שהם מתייחסים לסטודנטים, זה ממש מתייחסים כמו למשפחה, נכנסתי בעצם למשפחה. ובשבילי זה היה סטארט-אפ, כי אני מהמחזור הראשון של אחווה, ולא ידענו למה זה יוביל בכלל, גם המרצים לא ידעו מה זה יהיה. זה היה מין סטארט-אפ כזה שכולם לקחו את הסיכונים. ועכשיו אני גם מכירה שכולם הצליחו בחיים, וכולם השתלבו גם במחקר וגם בתעשייה. ואני מקווה שגם אחווה תמשיך להוביל בתחום של מדעי החיים. כשאני הגעתי למדעי החיים לא ידעתי, חשבתי שזה רק הביולוגיה, ולא ידעתי שזה פותח בפניי כל כך המון אופקים ומגוונים של המקצועות שאי אפשר לחשוב עליהם. וגם כל הביוסטטיסטיקה וביוגנטיקה וכל המחקרים האקדמיים, הקליניים, הרפואיים, מה שעכשיו גם ממש באופנה בעולם, וזה ממש מחקרים אקדמיים ומודרניים, זה גם פותח, ולא חשבתי על עצמי שזה באמת אפשרי. אפשר ללכת לכל מיני תחומים של מיקרוביולוגיה וגם לכל מיני, מה שעכשיו משקיעים כסף זה הסביבה, זה גם פותח המון. מה שאתם רוצים, מה שקשור לביולוגיה, לבני אדם, לחיות, כל זה מדעי החיים. מדעי החיים פתחו בפניי את הדלת למחקר, ואני מקווה שמחקר לעזור לי לעשות את העולם הזה קצת יותר טוב.